פעולה עם מכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. אנחנו עובדים בירושלים, אנחנו קבוצה שמרנית שמורכבת מאנשי מעשה וחיל אנשי אקדמיה אשר כותבים עם מכווני מדיניות, ואתם כמובן מוזמנים לבקר באתר של המכון jiss.org.il ולהירשם כדי לקבל את החומרים שלנו בדואר אלקטרוני. נעבור לנושא שלנו, ישראל במזרח התיכון. מה שמאפיין את מצבה של ישראל בימים אלו הוא ניגוד גדול. מצד אחד יש שיפור מאוד משמעותי ביחסינו עם העולם הערבי, לעומת זאת יש סיכונים הולכים וגוברים מצד כוח עולה במזרח, ואני מניח שכולכם מבינים שאני מתכוון לאיראן. השיפור ביחסים עם העולם הערבי כמובן הם תוצאה של הסכמי אברהם, זה מעיד על השיפור, ואגיד כמה מילים על ההסכם, הסכמי אברהם שנערכו עם איחוד האמירויות, עם בחריין, לאחר מכן הצטרפו גם סודן ומרוקו. הסיבה הראשונה להסכמים היא שיש בסופו של דבר איזשהו תהליך היסטורי במזרח תיכון של קבלת ישראל. מדינת ישראל קמה לפני 72 שנה, ניסו לחסל אותה מספר פעמים, תקפו אותה, היו מלחמות, וישראל ניצחה בהן. כלומר, ישראל היא מדינה חזקה. יתר על כן, היא מדינה מאוד מוצלחת. מדינה מסגשגת, היא סטארט-אפ ניישן, ויש לה מה להציע לכל העולם. וגם השכנים שלנו מבינים זאת. התהליך הזה בא לידי ביטוי ב-1977, עם בואו של סאדאת לירושלים, נשיא מצרים, מצרים המדינה האז החשובה ביותר בעולם הערבי, הביאה את נכונותה להכיר בישראל ולהפסיק את הפעולות הצבאיות כנגדה, ולמעשה ביטלה את האפשרות של קואליציה ערבית מלחמתית יעילה נגד ישראל. אחר כך היה הסכם שלום עם מצרים, 94, וגם ההסכם עם הפלסטינאים, הסכמי אוסלו, שהם לא מהמוצלחים ביותר, בכל זאת תרמו לאווירה שאפילו הפלסטינאים מוכנים באיזשהו שלב לשבת איתנו. אני זוכר ימים שבהם ערבים אקדמאים בחול לא היו מוכנים לשבת עם ישראלי ליד אותו שולחן. אני זוכר ימים שלא אמרו את המילה ישראל. אמרו הישות הציונית, תל אביב, והיום ישראל היא מילה מקובלת בשיח הערבי, גם אלה שלא כל כך אוהבים אותנו. ההסכמים עם מדינות המפרץ הם תוצאה של הדברים שמניתי, אבל גם פעילות יזומה של ישראל. ישראל ניסתה למצוא גשרים אל אותם מדינות. אנחנו כולנו יודעים שישראלים הסתובבו במדינות המפרץ כבר מספר שנים, ברובם עם דרכון זר, אבל גם מדינות המפרץ, אם מישהו היה מתעקש, קיבלו את האנשים שהם רצו בהם, גם אם הראו את הדרכון הישראלי שלהם. עכשיו, המציאות הזאת חלחלה. צריך לזכור שרוב מדינות ערב, יש בהם צעירים רבים, שפשוט לא חוו מציאות אחרת, אלא מציאות שישראל קיימת באזור. ולאט לאט התקבעה העובדה שישראל היא נמצאת כאן,
ואין הרבה מה לעשות. לא רק זה, התחילו לימודים בכל מיני מקומות על ישראל, עברית, בהתחלה מבחינת הכרת האויב, אחר כך מתוך סקרנות, ועכשיו אנחנו יודעים שיש ערבים אשר מתעניינים בישראל, מתוך אהדה, מתוך רצון להכיר יותר טוב את החברה הישראלית, וגם להנות ממה שישראל יכולה להציע, וכפי שהזכרתי, לישראל יש הרבה מאוד להציע, בהרבה מאוד תחומים, וחלק מהתחומים האלה נחוצים מאוד למדינות ערב. בריאות, חקלאות, כמובן טכנולוגיה מתקדמת, ואפילו פה ושם, מה שאנחנו מוכנים למכור, נשק או מערכות בתחום הזה. אז זה תהליך ראשון שהתגלגל במשך השנים, והוא הביא להכרה של מדינות המפרץ בישראל. תהליך שני, והוא לא פחות חשוב, הוא הופעת אויב משותף. זו, האויב הוא כמובן איראן. מדינות המפרץ במיוחד חוששות מאיראן, ששוכנת מעבר למפרץ הפרסי. התופעה הזו מוכרת בהרבה מקומות בעולם. אירופה הייתה מפולגת, מלחמות, מדינות סנו אחת השנייה, ידועה העוינות הצרפתית, גרמנית, וכאשר הרוסים הגיעו למרכז אירופה, מדינות אירופה התאחדו, כיוון שהיה אויב משותף. עכשיו, האויב הזה הוא אויב לא פשוט, שאני אדבר איתו עליו, אדבר עליו בהמשך. בכל מקרה, האויב המשותף הזה שימש בסיס לקשרים טובים יותר בין ישראלים לבין ערבים, במיוחד במדינות המפרץ. צריך לזכור שאיראן היא מדינה ששלטה באזור, הייתה אימפריה, יש לה דחפים היום, דחפים אסלאמיסטיים קיצוניים, היא פועלת באזור על ידי כל מיני זרועות של מיליציות, אשר כפופות לרצונה של טהרן, היא עושה זאת, איראן עושה זאת בהצלחה מרובה, גם בעיראק, גם בסוריה, גם בתימן, כמובן בלבנון. כלומר, יש פה אויב שיש לו הצלחות אסטרטגיות לא מבוטלות, ומעבר לכך יש כמובן את המיזם הגרעיני שאיראן עובדת עליו. מפרציות חוששות מאיראן, ולכן אם הם מסתכלים מסביב, ישראל היא בעלת ברית שיכולה לעזור להם, כיוון שמדינת ישראל נתפסת בעיניהם כמדינה חזקה ומדינה שמוכנה לפעול בנחישות ובכוח כנגד איראן. אין הרבה מדינות שפועלות צבאית נגד איראן בעולם. ישראל עושה זאת. אז זה התהליך השני שהוביל להסכמי אברהם. לא כל כך מאהבת מרדכי, אנחנו לפני פורים, אלא משנאת המן. התהליך השלישי הוא יציאתה ההדרגתית של ארצות הברית מהאזור. ארצות הברית הייתה מאוד מעורבת באזור, היא פלשה לשתי מדינות באזור, אפגניסטן, עיראק, שלחה כוחות רבים, השקיעה כסף רב, והמלחמות האלה, כפי שאנחנו יודעים, לא היו כל כך מוצלחות. ולמעשה, הסתרר איזשהו קונזנזוס, איזושהי הסכמה בארצות הברית,
שההרפתקאות הצבאיות האלה אינן מועילות, ויש לצאת. בהחלט אמריקה עייפה ממלחמות. זה המוטיב אשר מופיע בכל מסעות הבחירות בארצות הברית. דרך אגב, שלושת הנשיאים האחרונים, אני מדבר על אובמה, טראמפ וגם ביידן, לא שונים בנושא הזה, למרות ההבדלים הגדולים לפחות בין הדמוקרטים לבין הרפובליקנים. יש רצון לצאת מהמזרח התיכון. ביידן שותף לדעה הזו של קודמיו. אנחנו ראינו צעדים שנקטו האמריקאים בהזזת כוחות, הוצאת כוחות, פחות מעורבות. למשל, נשיא כמו טראמפ, שנראה קצת קשוח, לא הגיב כלל על תקיפה איראנית כנגד שדות הנפט של סעודיה. ארצות הברית נתפסת בעיני הערבים, וזה לא רק אנשי המפרץ, אלא בכל האזור, כבעלת ברית פחות מהימנה, כבעלת ברית שאיננה רוצה ואיננה מסוגלת, מסיבות פנימיות, להגן עליהם. פעם ארצות הברית היא הייתה מטריית הביטחון של המפרציות. היום החשיבה היא שונה. סומכים פחות על ארצות הברית. צריך לזכור גם שארצות הברית התנהגה בצורה שלא עוררה כבוד אצל הערבים, לא עוררה אמון. היא הייתה מוכנה להשליך את מובארק, כאשר היה מה שקרוי האביב הערבי. גם היום, במיוחד בתקופת ביידן, מציקים לנשיא אסיסי בנושאי זכויות אדם. האמריקאים אינם מודעים מספיק, לפחות אובמה וביידן, לצורך לשמור גם על יציבות. והמסע הצלב למען זכויות אדם יכול לערער את המשטרים הערבים, שכידוע אינם ידועים בדמוקרטיה שלהם, ואינם תמיד רגישים באותה מידה כמו שהאמריקאים לזכויות אדם. לא רק זה, בנושא החשוב ביותר שלהם, כן, החשש מאיראן, האמריקאים בתקופת אובמה חתמו על ה-JCPOA, על ההסכם הגרעיני ב-2015, אשר לא התחשב בצרכים הביטחוניים של מדינות המפרץ. דרך אגב, גם טראמפ, אשר עזב את ההסכם, בסופו של דבר חתר להסכם חדש, שחושבים שיכול להיות יותר טוב. אבל הוא לא היה מוכן להתעמת צבאית עם האיראנים. הוא אמנם חיסל את סולימני, אבל לא הרבה מעבר לזה. יש כל הזמן התקפות על בסיסים אמריקאים בעיראק, יש כל הזמן התקפות על אנשי צבא אמריקאים, ואמריקאים בולעים ולא עושים כלום. זה הדימוי שהערבים רואים. לעומת זאת, ישראל פועלת. עכשיו נפתנו לסיים ויצחק יפות, מבין, אל תדאג, הכל בחינם ובנימה, זו אתה מוזיק. מה קורה? טוב, כלומר, נסיגתה של ארצות הברית העמידה את ישראל כמדינה שכן אפשר לסמוך עליה, כמדינה חשובה יותר מבעבר, ולכן כדאי להיות ביחסים טובים איתה. יש גורם נוסף, וזה במידה מסוימת הזהות העצמית של איחוד האמירויות. איחוד האמירויות רואה את עצמה כאיזה דגם לסובלנות דתית.
והיא פועלת נגד אסלאם קיצוני, במיוחד האחים המוסלמים, ויש בה יותר סובלנות כלפי דתות שונות מאשר במדינות ערביות אחרות. לכן, מסיבה זו היה לה יותר קל לצאת מהארון ולקיים יחסים פתוחים עם ישראל. יש לציין שהמינוח הסכמי אברהם, ואני לא יודע מי אחראי לו, אם זה ג'ארד קושנר או האמירטים, בכל מקרה המינוח הזה הוא מינוח מאוד מעניין. המינוח הזה למעשה נותן לגיטימציה דתית להסכם עם ישראל, כיוון שהוא ההסכם מזכיר אב רוחני משותף, אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא אב של הדתות האברהמיות, כפי שזה נקרא, כלומר אסלאם, נצרות, וכמובן יהדות, שיש להם מעמד לגיטימי בתפיסה המוסלמית. לא כולם, אבל בוודאי יש זרם כזה אשר איננו מתנכל לנוצרים וליהודים. יתר על כן, הסכמי אברהם גם מצביע שהנרטיב הקולוניאליסטי שרווח בעולם הערבי איננו נכון. כלומר, הדיבר בעולם הערבי הוא שהיהודים באים מאירופה, הם זרים לאזור, המעצמה הקולוניאלית בריטניה הביאה אותם לכאן כדי לשרת את האינטרסים שלה, ולכן הישות הציונית איננה לגיטימית. המינוח הסכמי אברהם מצביע שהיהודים הם חלק מהאזור, שהשורשים של היהודים הם באזור, הם לא זרים. הדברים האלה הם חשובים. וזו אחת הסיבות מדוע יש לקוות שהסכמי אברהם עם האיחוד האמירויות, עם בחריין, אולי עם מדינות אחרות, יהיה מה שקרוי אצלנו הסכם שלום חם. אני רוצה דוגמה מהניסיון האישי שלי כראש מכון, מחקר. שנים שרתי כראש מרכז בגין סאדאת למחקרים אסטרטגיים באוניברסיטת בר אילן. ותמיד חיפשתי איזשהו שותף במצרים או במקומות אחרים. ואני זוכר את עצמי מדבר בכנס באלכסנדריה, כנס שקרן גרמנית ארגנה, מסיים את דבריי שאני מקווה שיום אחד, כמו שאנחנו קראנו על שם של שני מנהיגים, אחד ישראלי ואחד מצרי, אני הבאתי את תקוותי שזה יהיה גם במצרים. התגובה בעולם הייתה שקט מוחלט. זה היה מאוד ברור שההערה הזאת לא התקבלה על אוזניים ערלות. לעומת זאת, מאיחוד האמירויות, קיבלתי פנייה בימים הראשונים, מאחד המכונים, רוצים לשתף פעולה, ושיתפנו פעולה, יצא מאמר משותף שלנו, אתם יכולים לראות את זה באתר שלנו, בנושא טורקי, אסטרטגי, אבל יש אווירה אחרת לגמרי. זה סיכוי באמת שהיחסים בינינו לבין ערביי המפרץ יהיו שונים.
צריך לזכור שערבי המפרץ בכל זאת שונים מערבים במקומות אחרים, יש להם גישה אולי קצת יותר פרגמטית, אבל זהו שינוי מבורך. זה לא השלום הקר שאנחנו מכירים עם מצרים, שהוא חשוב, ולא צריך לזלזל בו. זה לא השלום הקר שיש לנו עם ירדן. אם מישהו רוצה לעשות עסקים בירדן, צריך לזכור שירותיו של עורך דין בלונדון, כי עורך דין ישראלי לא יכול להופיע בירדן. ויש פה באמת שינוי גדול, שאולי יקרין לחלקים אחרים בעולם הערבי. צריך גם לזכור שהסכמי אברהם מגיעים בנקודת זמן שמדינות המפרץ הן המדינות החשובות בעולם הערבי. כבר לא מצרים. מצרים בשנות ה-70 עדיין הייתה חשובה, והיה מאוד חשוב שהיא עשתה את המפנה הזה כלפי ישראל, שאנחנו נהננו ממנו, ועדיין נהנים ממנו. אבל היום, מרכז היצירה, המרכז הפיננסי, זה ברור, הוא במפרץ. לא רק זה, צריך לזכור שההסכמים האלה באו בעת אשר מדינות ערביות חשובות למעשה חדלות להתקיים. היום אין עיראק, אין את עיראק של סדאם חוסיין, זה היה אויב קשה. העיראקים השתתפו במלחמות נגד ישראל, הוא שלח טילים, איים בנשק כימי ב-91. גם סוריה חדלה להתקיים. אסד בקושי, אסד הבן, בקושי שולט על 60% משטחה של סוריה. וגם את זה הוא עושה בעזרת סיוע צבאי רוסי ומיליציות פרו-איראני. כלומר, שתי המדינות האלה היו מדינות אויב חשובות, שהיינו צריכים להתחשב בהם, והיינו צריכים להתכונן למלחמה כנגדם. הם אינם. בוודאי לא כפי שהיו. גם לוב של קדאפי איננה. יש שם מלחמת אזרחים, יש מיליציות, כלומר, מה שמאפיין חלק מהעולם הערבי, הוא כמובן התמוטטות המדינה. אין מונופול על שימוש בכוח. מדינה אשר מאבדת את המונופול על שימוש בכוח ונותנת למיליציות לשלוט על חלקים בשטחה, איננה מדינה. דרך אגב, זו חטאם גם של הפלסטינאים. הם איבדו את היכולת לשלוט על כל השטח שניתן להם. ואכן, אחת המיליציות, חמאס, שולטת בעזה, והיא לא המיליציה היחידה. אבל נגיע לסוגיה הפלסטינית בהמשך. כלומר, באופן ברור, התמעטו האויבים החזקים שהיה לנו בעולם הערבי. וזו התפתחות טובה. אנחנו צריכים פחות לחשוב על אויבים שבאים מכל מיני ארצות. ואכן, במידה רבה, המלחמה הגדולה, הקונבנציונלית הגדולה, הספירות שלה היא מאוד קטנה. נכון, יכול להיות שסוריה תחזור לעצמה, ועיראק תחזור לעצמה, אבל חימושה הרציני של סוריה או של עיראק ידרוש זמן. זה לא תהליכים שקורים בין לילה. לכן, בטווח הקצר לפחות, מצבנו בכלל לא רע. אבל יש דבר אחד שמצבנו לא כל כך טוב, וזה כמובן האתגר האיראני. האיראנים, כפי שאתם יודעים, מתקדמים לעבר הפצצה הגרעינית, הם עושים זאת בהתמדה, בשכל רב,
יש להם יכולות טכנולוגיות טובות. צריך לזכור שאיראן היא מדינה שיש בה מהנדסים טובים, שיש בה אוניברסיטאות לא רעות, שיש בה הרבה מדענים שלמדו בחול וחזרו למולדת. זו מדינה שברמת ההתפתחות הטכנולוגית שלה, בוודאי מעל רוב מדינות ערב. יתר על כן, לאיראן יש אליט מאוד מתוחכמת. המנהיגות שלה ידעה לנצל את התוהו ובוהו בעולם הערבי, בעקבות אותו אירוע שנקרא האביב הערבי, והצליחו להקים מיליציות, כוחות משלוח, אשר יש להם השפעה רבה מאוד. לבנון היא הדוגמה הקלאסית. בלבנון הם הקימו את החיזבאללה, אשר למעשה שולט במדינה. אין מדינת לבנון. יש מדינת חיזבאללה. וחיזבאללה שולטת על מרכזי הכוח במדינה. וחיזבאללה במידה רבה מקבלת פקודות מטהרן איך להתנהג. גם כלפי ישראל. אגיד כמה מילים על המיזם הגרעיני. המיזם הגרעיני באיראן נבנה בחלקו מסיבות הגנתיות. האיראנים חוששים באמת מפלישה אמריקנית. המדינות שבגבולם המזרחי והמערבי זכו לביקור של כוחות צבאיים אמריקנים גדולים, גם אפגניסטן וגם עיראק. הם בהחלט לוקחים בחשבון אפשרות שגם הם יהיו כתובת להתערבות צבאית אמריקנית. מבחינתם, הנשק הגרעיני הוא מרתיע פלישה אמריקנית. עובדה, ארצות הברית לא פלשה לצפון קוריאה. ארצות הברית ובנות בריתה הפילו את המשטר של קדאפי רק לאחר שהוא ויתר על האופציה הגרעינית. וזה הלקח שהם למדו. צריך אופציה גרעינית, צריך נשק גרעיני, כדי להרתיע את ארצות הברית. יתר על כן, הנשק הגרעיני בידי איראן הוא תעודת הביטוח של המשטר. המשטר הזה הוא די מבודד, הוא בהחלט לא רצוי בעיני ארצות הברית והרבה מדינות אשר חוששות מהמרץ המהפכני שלה, מהלהט הדתי הקיצוני, ולכן הם חושבים שהנשק הגרעיני שבידיהם, שיהיה בידיהם, ירתיע שינוי משטר. קשה יותר לשנות משטר, להתערב לשינוי משטר אשר יש לו בעלות על נשק גרעיני, כי לא יודעים מי ילחץ על הכפתור. ולכן הנשק הגרעיני, מסיבות הגנתיות, הוא מאוד מאוד חשוב לאיראן. לכן, לדעתי, זוהי אשליה לחשוב שהם יעשו ויתורים משמעותיים בתוכנית הגרעינית. כי זה מאוד חשוב להם. ייתכן והם יעשו ויתורים בלוח הזמנים
יעשו ויתורים טקטיים, אבל לא יוותרו על הנשק הגרעיני, שהוא חשוב מבחינה אסטרטגית, וחשוב למשטר, לאנשי המשטר. וצריך להבין שמשטר כזה, והפוליטיקה במדינות כאלה, היא פוליטיקה מסוג אחר. בארצות הברית, מי שמפסיד בבחירות, נשיא, הולך לביתו, מקים ספרייה נשיאותית. זה לא מה שיקרה באיראן. אם יש שינוי משטר, יהיה דם ברחובות. זה לא יהיה שינוי הדרגתי. לכן הם מחזיקים בקרנות המזבח, ויעשו הכל לשמור כדי להישאר בשלטון, והם כבר עושים זאת. הם יורים על מפגינים. הם מדכאים כל התנגדות. התהליך הפוליטי באיראן הוא מאוד מבוקר. מי מועמד לנשיאות? רק מי שקיבל אישור מגבוה, מהסמכות הדתית. לכן, האמונה במערב, שאפשר להגיע להישגים באמצעות דיפלומטיה מול איראן, היא אשליה מסוכנת, והיא נובעת מתוך רצון לשקט תעשייתי. הם רוצים להוריד את הבעיה, הם רוצים לדחוף את הבעיה לעוד שנה, שנתיים, שלוש, לא במשמרת שלי, זה אופייני לפוליטיקאים במדינות דמוקרטיות, וקשה לדמיין שהאיראנים אכן יוותרו על התוכנית הגרעינית שלהם. הם מוכנים לדבר. האסטרטגיה שלהם לנהל מסע ומתן ולבנות. והם עשו זאת בהצלחה מרובה מאז תחילת המאה. והם אלופים במסע ומתן. צריך להבין את התרבות השונה מאוד מהתרבות המערבית. כשנכנסים לחנות בניו יורק, מייסי, יש מחירים קבועים. באיראן אין דבר כזה מחיר קבוע. מנהלים מסע ומתן כל הזמן, על כל דבר. גם האיראנים מנהלים עכשיו מסע ומתן על תנאי מסע ומתן. היכולת שלהם לנהל מסע ומתן, אין ספק, היא הרבה יותר גבוהה מזו של האמריקאים. צריך לזכור, אני אזכיר שם אחד, ונדי שרמן, הייתה אשת דיפלומטית בחירה בארצות הברית, היא עכשיו סגן שר החוץ, היא זו שניהלה את המסע ומתן עם צפון קוריאה בתקופת קרטר. ואנחנו כולנו יודעים איזה הצלחה היה למסע ומתן הזה. אחרי זה, היא הייתה בחבורה המובילה במסע ומתן לקראת ה-JCPOA ב-2015. אנחנו כולנו יודעים איזה הסכם האמריקאים השיגו מול האיראנים. האיראנים רוצים את ה-JCPOA, כיוון שכולנו יודעים את החסרונות של ההסכם הזה. ההסכם הזה אינו מאפשר פיקוח יעיל, האיראנים יכולים להצהיר בכל יום שהם רוצים, שאזור מסוים שהפקחים מסבא, מסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, רוצים לבקר, שזה מתקן צבאי וזה נגמר, גמרנו, אתם לא נכנסים לשם. הם יכולים להמשיך במחקר, הם המשיכו במחקר, והצנטריפוגות שהם מייצרים עכשיו, הם פי 10 יותר מהירות מהצנטריפוגות הקודמות, רק לפני 5 שנים. ההסכם הזה כמובן לא מדבר על טילים, לא מדבר על ההתנהגות האזורית שלהם, על המיליציות שהם שולחים לכל מקום. המסע ומתן שהאמריקאים מציעים להם,
טוב להם. הם יכולים למשוך זמן. זה המוצר הכי חשוב להם, זמן, כדי להתקדם כמה שיותר בפחות אי נעימות לקראת המטרה שלהם, נשק גרעיני. והמסע ומתן גם מגן עליהם מפני החמרת סנקציות, הם עכשיו רוצים להסיר את הסנקציות בכלל, אבל גם מהאפשרות שתהיה פעילות צבאית כנגדם. הרי במערב חושבים שאם מדברים לא נלחמים. הם מבינים את זה. לכן הם מעוניינים בסופו של דבר במסע ומתן, והם משחקים אותם קשה להשגה. הם רוצים להשיג הישגים לפני תחילת המסע ומתן, בעיקר הסרת הסנקציות, והם אומרים בגלוי, אחרי הסרת הסנקציות, אנחנו נחזור להסכם שהם חתמו עליו, והם היו מוכנים לחתום רק על הסכם שמאפשר להם להמשיך לעשות במה שהם רוצים. ואחר כך, אנחנו מוכנים לדבר על הכל, אבל ההסכם זה ההסכם. עכשיו, צריך לזכור גם שביוני יש בחירות לנשיאות, כל המועמדים לנשיאות באיראן, לבחירות ביוני, הם אנשי הניצים. אין שם מה שקרוי מתונים. כלומר, קשה להניח, שוב, שאכן הם יעשו איזה שהם ויתורים מהותיים. עבור ישראל, איראן גרעינית היא איום קיומי. צריך להבין את זה. אי אפשר, או אני אגיד את זה יותר בזהירות, קשה מאוד להרתיע את איראן. קשה מאוד לייצר הרתעה יעילה. אני לא רוצה לתת לכם הרצאה ארוכה בנושא אסטרטגיה גרעינית, אבל כדי להשיג הרתעה יעילה, אתה צריך לבנות מה שנקרא, מה שקרוי, כוח מכה שנייה, אשר מאפשר לך לגבות מחיר בלתי מתקבל על הדעת מהיריב, גם אם חטפת נשק גרעיני. קשה מאוד לייצר כוח מכה שנייה, זהו תהליך מורכב, ארוך, תלוי במה שהיריב עושה כל הזמן, ורצוף חוסר ודאות. יתר על כן, בסופו של דבר הרתעה תלויה ברגישות לכאב, למחיר שאתה מוכן לסבול עבור מה שאתה רוצה להשיג, המחיר שאתה מוכן לשלם. אנחנו יודעים, ודרך אגב אינני מפקפק ברציונליות של המנהיגות האיראנית, הם רציונליים. הם יודעים לעשות את החשבון שלהם טוב מאוד, אבל הם מוכנים לשלם מחירים יקרים. הם אמרו זאת, הם מוכנים לשלם מיליוני עבור השמדת הישות הציונית שאיננה לגיטימית בינינו. לכן אין לסמוך על הרתעה מול איראן. יתר על כן, האיראנים הצליחו לייצר מסביב לישראל טבעת של אש. זה התחיל בלבנון עם יותר מ-100 אלף טילים שנועדו להרתיע את ישראל. הטילים שם הם בהקשר של המיזם הגרעיני. זה לא רק לעייף את האוכלוסייה הישראלית ולגרום לה לברוח כפי שהם חושבים. הם מנסים לעשות זאת גם בעזה. החמאס הוא לא תפפי שלהם בדיוק, כלומר הוא לא שר לפקודות באופן אוטומטי מטהרן, אבל אז הם הקימו ארגון אחר, את הג'יהאד האיסלאמי שם, שהוא אכן ממלא פקודות מטהרן. עכשיו כמובן היכולת של
עזה לגרום נזק לישראל היא עוד הרבה יותר קטנה מאשר היכולת של חיזבאללה מלבנון. אבל מנסים לבנות בסיסי טילים גם בסוריה ובעירה. וגם בתימן, ראש הממשלה הזכיר זה. כלומר, האיראנים יכולים לגבות מחיר יקר מאיתנו, ומנסים להרתיע אותנו מפעילות נגד המיזם הגרעיני שלנו. זה ההיגיון האסטרטגי של טבעת האש שהם יוצרים מסביבנו. עכשיו, לדעתי, לסכם אולי את התת נושא הזה, שהוא נושא חשוב וכבד, איראן לא תוותר על המיזם. אין לצפות שארצות הברית, בוודאי לא של ביידן או אירופה, יושיעו אותן. המסע ומתן שיתקיים, יגיע לתוצאה רצויה לאיראנים, או שהם ימשכו זמן. כדי להתקרב אל המטרה שלהם. לכן, ישראל צריכה לדאוג לעצמה. זו הייתה תפיסת הביטחון הישראלי, תמיד. הסתמכות עצמית. ואין ספק שאם אנחנו נפעל כנגד המיזם הגרעיני, יהיה מחיר בישראל. אין ספק. ואנחנו צריכים להסתכל בעיניים פתוחות בנושא הזה. אבל צריך לזכור שאי עשייה ישראלית גם יש לה מחיר. הסטטוס קוו לא נשאר, הדברים לא קופאים. אם אנחנו לא נפעל, יהיו מחירים גדולים יותר. המחיר הראשון שבאי עשייה הוא תפוצה גרעינית במזרח התיכון. המיזם הגרעיני האיראני מעורר תיאבון גרעיני אצל מדינות אחרות במזרח תיכון. סעודיה, אפילו האמירויות, גם טורקיה, ארדואן דיבר על זה באופן פומבי בספטמבר שנה שעברה. מצב של מספר מדינות גרעיניות במזרח התיכון מסביב לישראל הוא חלום בלהות אסטרטגי. קשה, כשאמרתי, להרתיע מדינה אחת, להרתיע מספר מדינות, זה הרבה יותר מסובך והרבה פחות יציב, והאי-ודאות היא הרבה יותר גדולה. לכן, אסור לתת לאיראן להגיע לפצצה גרעינית, כיוון שזה יביא לתפוצה באזור. זה מחיר אחד. מחיר שני, אם לא נעשה כלום, הוא שאותם מדינות אשר הם איתנו היום, יראו שאנחנו לא עושים כלום. יראו שהאמריקאים לא עושים כלום. יתקרבו אל איראן. זוהי אופציה שעומדת בפני כל מדינה מאוימת על ידי איראן. דרך אגב, יש מדינה אחת כבר שהחליטה לעשות זאת, וזו קטאר. קטאר, במידה רבה, היא בזרועות האיראניות. ואפשר להעלות על הדעת שגם איחוד האמירויות וגם ערב הסעודית, בהיעדר מטריה ביטחון, יעשו צעדים דומים. זו תופעה מוכרת ביחסים בינלאומיים. אם לא נעשה כלום, והזמן יעבור, איראן תוכל לשפר יותר את ההגנה מסביב לאתרים הגרעיניים שלה. אנחנו יודעים שהם מעוניינים לקנות מערכת נשק מתקדמת, כמו ה-S-400 מרוסיה,
טילי נונמם משוכללים. כמובן, זה יקשה עוד יותר על אפשרות של תקיפה ישראלית. כלומר, הזמן הוא גורם חשוב, ומשלמים מחירים גם עבור לא לעשות כלום, שזה אולי קל. אין ספק שככל שהזמן עובר והאיראנים מתקדמים לפצצה, ישראל תהיה יותר מבודדת באזור. וזה שינוי גדול ממה שאנחנו רואים עכשיו. אנחנו עכשיו פורחים באזור. פצצה גרעינית עלולה להביא לכמילתה של ישראל באזור. לכן צריך להתייחס אל הדבר הזה במלוא הרצינות. ונכון שפעילות צבאית ישראלית יש בה מחירים, אבל אי עשייה, אי פעילות, יש לה מחירים לדעתי גדולים יותר. נעבור למדינה אחרת שלא הזכרנו אותה עד עכשיו, מדינה חשובה מאוד במזרח תיכון, וזה טורקיה. טורקיה של היום, בראשותו של ארדואן, יש לה דחפים כמובן אסלאמיסטים, הוא איש האחים המוסלמים מהגרסה הטורקית, ולטורקיה, כמו לאיראן, יש מורשת אימפריאלית. הייתה אימפריה עותמנית, אסור לזכור זאת. אסור לשכוח זאת. וגם להם יש תיאבון. הם מפרסמים מעת לעת מפות על אזורי ההשפעה הטורקיים. דרך אגב, הטורקים מוכנים להשתמש בכוח. הם נמצאים עם כוחות צבאיים בעיראק, בסוריה, ראינו אותם באזרבייג'אן, הם יושבים בקטר, הם ניצנים שלהם נמצאים בתימן, הם מפעילים, גם הם מפעילים מיליציות בצורה מוצלחת. אני מפנה את כולם למאמר שהתפרסם באתר שלנו על המיליציות הטורקיות באזור, הם פועלים בלוב, וטורקיה היא מדינה גדולה עם צבא חזק, זה הצבא הגדול ביותר בנאטו לאחר ארצות הברית, וזה צבא שמוכן להילחם, לא כמו איטלקים או אני יודע כל מיני חבר'ה בנאטו ש... הם לא ממש שותפים למלחמות, אם צריך. טורקיה היום היא עוינת לישראל, ויש מספר תחומים שבהם יש לנו חילוקי דעות רציניים, למשל הסיוע לחמאס בעזה, או מדיניות שלהם במזרח הים התיכון, אשר מנוגדת למדיניות הישראלית. אנחנו הצלחנו לייצר ציר עם יוון, עם קפריסין, צירפנו אפילו את מצרים לעניין, כדי לנצל את אוצרות הגז במזרח הים התיכון, אבל הטורקים טוענים שחלק מהמים הכלכליים האלה הם שלהם, הם הגיעו להסכם עם לוב, ממשלת טריפולי, לחלק את הים התיכון, התעלמו לגמרי מאיים יוונים בים התיכון, ואומרים זה שלי, והם מוכנים להשתמש בכוח, שולחים ספינות מחקר, בגיבוי של הצי הטורקי, שזה צי רציני וגדול, באזורים אשר יוון וקפריסין טוענים לבעלות. טורקיה היום, היא מדינה שוודאי אינה חברה טובה בנאטו, אינה בעלת ברית טובה, היא פונה מזרחה. צריך לזכור שהרבה מאוד ממה שיקרה במזרח תיכון יהיה מושפע מיחסים בין טורקיה לבין איראן. אלה שתי מדינות יריבות היסטוריות, טורקיה הסונית, איראן שיעית, שתי אימפריות אשר נזהרו מאוד אחת כלפי השנייה במשך מאות בשנים. היום יש להם אינטרסים משותפים בנושא קורדים,
בנושא הוצאת האמריקאים מהאזור, וגם כלפי ישראל. הם שתיהן עוינות לישראל. מצד שני, צריך לראות שלארדואן יש איזשהו פן פרגמטי. עכשיו אין טיסות, כן, מישראל, אבל בימים כתיקונם, יש 10-11 טיסות מתל אביב לאיסטנבול. כלומר, הוא בהחלט מאפשר פעילות כלכלית ענפה בין שתי המדינות, אשר מועילה לשתי המדינות. ישראל היא הגשר היבשתי של הייצוא הטורקי, אחרי שבסוריה אין ביטחון יותר למסעיות הטורקיות. אז הם משתמשים בנמלים שלנו, מעבירים את זה לירדן, ומשם ליתר העולם הערבי. כלומר, יש גם אינטרסים משותפים. אנחנו משני צידי המתרס בלוב, אנחנו תומכים במצרים, הם נלחמים במצרים שם, המיליציות שלהם. וטורקיה היא מדינה חשובה. לנו אין עניין להחמיר את היחסים עמה. וצריך להיזהר. אפשר לתקוף את ארדואן, אבל צריך להיזהר בכבודו של העם הטורקי, כי יכול להיות שיהיו שינויים שם. הרבה מעתידו של ארדואן תלוי בביצועים הכלכליים של מדינתו. ב-2023 יהיו בחירות שם, ואולי נראה שינויים. אין ספק שהמאבק על נפשה של טורקיה, בין הקבוצה החילונית לבין הקבוצה המסורתית יותר האסלאמית, עוד לא הסתיים. אני לא הייתי אומר שהאסלאם הרדיקלי ניצח בטורקיה. צריך לחכות ולראות. זה כמובן ישפיע גם על מעמדה של ישראל. אני אנסה לסיים את להזכיר את הסוגיה הפלסטינית. שאנחנו במלחמה איתה. הפלסטינאים, התנועה הלאומית הפלסטינית, איננה בשאלה עדיין לפשרה היסטורית עם התנועה הציונית. זוהי עובדה. לכן תהליך אוסלו נכשל. עם כל הרצון הטוב שלנו, ועם כל הנכונות של רוב האוכלוסייה הישראלית, להציע איזה שהם ויתורים טריטוריאליים. זה לא מספיק להם. הם רוצים את הר הבית, הם רוצים את ירושלים. אני מניח שחלק מהם רוצים הרבה יותר. זה ודאי נכון לגבי חמאס. הגישה הישראלית בשנים האחרונות הייתה לנהל את הסכסוך. כלומר, לנסות למנוע הקזת דם מיותר. ולאפשר לאנשים לחיות. יותר ויותר גורמים בעולם שותפים לדעה שהשלום לא מאחורי הכותל, שאי אפשר להגיע להסכם בר קיימה עם התנועה הלאומית הפלסטינית, במיוחד כאשר חמאס שולט בחלק מהטריטוריה וכוחו עולה, ולכן ננהל את הסכסוך. נרוויח זמן, נראה מה יהיה. הייתי מציין פה נושא אחד שאולי צריך להדיג אותנו. יש סימנים, יש עדויות, שיש יותר תמיכה אצל הפלסטינאים ברעיון המדינה האחת, בניגוד לשתי מדינות לשני עמים, בניגוד לרעיון של שתי מדינות לשני עמים. הנושא הזה צריך להדאיג אותו. אני מוכרח להגיד, אני לא יודע בדיוק מה עוצמתם של הרגשות האלה, של הדעות האלה. זה דורש מחקר, לבדוק מי הסוכנים של הרעיון הזה, עד כמה הוא נפוץ, אבל זו סוגיה שצריכה להדאיג אותו. החיבור בין עזה לבין יהודה ושומרון הוא לא טוב לנו.
אנחנו מעדיפים אותם מפולגים. כמובן, הנוכחות של חמאס בעזה מצביעה לכולם שהתנועה הלאומית הפלסטינית איננה מסוגלת לנהל מדינה, כי אין לה מונופול על שימוש בכוח. לכן הרעיון של מדינה פלסטינית, גם אם נסכים לו בתיאוריה, לא יתממש בקרוב. כל עוד שלא יהיה שינוי גדול במערכת הפוליטית הפלסטינית. והבחירות הקרבות, אם יתקיימו, אני לא בטוח שמבשרות על השינוי הזה. לנו יש כמובן מדינה גדולה, כוח, יכולת, סיבולת יותר גדולה. רוב הפלסטינאים אינם רוצים לחזור לי מאנטיפאדה. לכן נראה לי שאפשר להמשיך באסטרטגיה של ניהול הסכסוך. אני אסכם את ההרצאה. אני חושב שמצבה של ישראל בעולם הערבי הוא טוב. צריך לעשות משהו בנושא האיראני. ככל הנראה, ככל אפשר לעשות זה יותר מהר, זה יותר טוב. זה לא תלוי רק בנו, אנחנו בכל אופן מדינה קטנה. אם כי בגלל היציאה של ארצות הברית מהאזור, יש לנו חופש פעולה יותר גדול. ותמיד צריך לזכור שבמזרח התיכון האירועים הם מהירים, האזור הוא הפכפך, באזור שלנו שימוש בכוח הוא אחד מכללי המשחק, ולכן אנחנו צריכים לדאוג להמשיך להיות חזקים ולהשקיע בביטחון הלאומי שלנו. תודה רבה. זה לא היה תמיד נעים לשמוע, אבל אני חושב שאני בעסקי לאמת, ולאו דווקא להשמיע דברים נעימים. אני מוכן לענות על שאלות אם יש כאלה. תודה רבה, פרופסור ענבר. ברשותך יש את שלום ירושלמי שמעוניין לעלות שאלה. בסדר? בבקשה. אני קורא אותו קבוע במקור ראשון, אם זה אותו שלום. שלום, אתה איתנו? זה לא שלום, זה שמואל. אוי, סליחה, אני מתנצלת. סליחה. יש שלום ירושלמי שהוא עיתונאי בעיתון מעגיב, אבל זה ירושלמי אחר. אז זהו, אני בעצמי פעיל חברתי, ואני מתעניין בנושא הזה של התהליכים במזרח התיכון, ורציתי לשאול אותך, האם אתה לא חושב שבעצם לנוכח ההתרחשות שקורית במזרח התיכון, כולל סביב איראן, וגם חתירה של מדינות במזרח התיכון מעבר לאיראן להשיג נשק אטומי ונשק אחר להשמדה המונית, אולי בעצם אנחנו צריכים לחתור באיזושהי דרך לנורמליזציה גם עם איראן, כי אין לנו פשוט ברירה אחרת, אם אנחנו רוצים לחיות פה ורוצים שלא תהיה פה מלחמת עולם גרעינית, שזה פי כמה יותר גרוע ממלחמת קורונה כמובן, אז אולי בעצם כדאי שנמצא איזושהי דרך לנורמליזציה, ואולי זו צריכה להיות המלצה גם לנתניהו ו... ליתר מקבלי החלטות פשוט. אני לא מתנגד לנורמליזציה עם איראן, אני חושב שהם אלה שמתנגדים. לי היו בשנים האחרונות הרבה ניסיונות לדבר עם איראנים באמצעות גורמים שלישיים, ולא נעניתי, דיברתי עם איראנים כאשר היו פורומים רב צדדיים, ותמיד התשובה שקיבלתי הייתה שהשליטים אינם מעוניינים בשום יחסים איתנו. הלוואי שזה אפשרי, אבל אני לא חושב שזה... בשביל לעשות שלום צריך שניים תמיד. מדינת ישראל היא לא אויבת של איראן, אין לנו סכסוך טריטוריאלי עימה.
להפך, היינו פעם בני ברית מול הלאומנות הערבית, אבל כרגע הדברים השתנו שם, והם רואים בנו ייצור לא לגיטימי, וכאשר ישנו את דעתם, אני בהחלט מוכן לעשות שלום איתם. בינתיים הם אויב קשוח ומסוכן. יש עוד שאלה ברשותך, ישראל שואל, בנוגע להסכם הגרעין, אז מה הועיל טראמפ אם הם כל כך התקדמו בתקופתו? שוב, את מוכנה לחזור על השאלה? כן, אתה שומע? כן. ישראל שואל, בנוגע להסכם הגרעין, אז מה הועיל טראמפ אם הם כל כך התקדמו בתקופתו? טראמפ הועיל שהוא החליש את המשטר איראני, כי הוא היה בלחץ. אם הוא היה נבחר מחדש, אולי הוא היה מחליט לעשות משהו יותר רציני, אבל זה כמובן, זה חלב שנשפח, אין. אז כרגע יש את ביידן, והוא כנראה הולך לאיזשהו הסכם. יש פה עוד שאלה. גם רוני שואל, שואל או שואלת, סליחה, אני לא יודעת אם זה גבר או אישה, עד כמה הסנקציות הכלכליות באים מהן אפקטיביות יכולות לגרום לגניזת תוכנית הגרעין האיראנית? תראה, יש היסטוריה עשירה של סנקציות בינלאומיות, ובדרך כלל סנקציות כאלה לא היו יעילות. מוכרות הסנקציות האמריקאיות על קסטרו בקובה. זה לא עזר. קסטרו נשאר בשלטון למרות היכולת הכלכלית האמריקאית האדירה. היו סנקציות כלכליות על סדאם חוסיין, ושוב, זה לא עזר. בסופו של דבר, הצבא האמריקאי היה צריך להיכנס לבגדד ולהוריד אותו משם. אמנם הוא נשאר קצת יותר מדי זמן, אבל זה מה שצריך לעשות. היעילות של סנקציות כלכליות בנושאים, במיוחד בנושאים חשובים למדינה, היעילות שלהם מפוקפקת. אוקיי, תודה רבה. דוד שואל, האם הסיבה לעוינות האיראנית היא רק בגלל שישראל מפריעה לרצף הטריטוריאלי שאיראן שואפת אליו במזרח התיכון, או שיש עוד סיבות? אין ספק שיש סיבות דתיות. כלומר, בהחלט, על פי התפיסה הדתית של האייתולות בטהרן, ליהודים אין זכות למדינה, הם מיעוט דתי שזכאי לחיות במדינה מוסלמית ולהיות אזרחים מסוג שני, דימי מה שקרוי, ולכן יש עוינות דתית גדולה מאוד, ולא בכדי צועקים שם מוות לישראל, מוות לארצות הברית, אנחנו אמנם רק השטן הקטן, ורואים בנו מעבר לזה גם סוכן תרבות מערבית, והם נגד התרבות המערבית. כלומר, יש סיבות אסטרטגיות, יש סיבות דתיות, יש סיבות תרבותיות לעוינות האיראנית. בסדר גמור. ומומי, אני מקווה שאני אומרת את השם נכון, שואל או שואלת, האם לפי דעתך יהיה הסכם מסוים בין ישראל לחמאס, כי ההרגשה שחמאס לא הולך להיעלם מהשטח? אני לא יודע אם זה הסכם, אבל יכול להיות שלאט לאט אנחנו הולכים לראות איזה שמה שקרוי במשרד הביטחוני הסדרה. הסדרה בינינו לבינם, זה יכול להיות, או איזה הודנה ארוכת טווח, כי בסופו של דבר החמאס בעזה, מטרתו הראשונה היא לשלוט ולהישאר בשלטון. אחר כך גם לגרום נזק ולהרוס את ישראל. יש עוד שאלה, סער שואל או שואלת, מה עמדת מצרים כלפי ישראל? תגבור כוחותיהם בסיני, כמה דיוויזיות מצריות שהות היום בסיני, בניית דטקים בשדות התעופה בסיני ובניית קו ביצורים מול ישראל. המצרים, באמת, יש התנהגות מוזרה בסיני, הם, כפי שציינה שואלת, יש כל מיני דברים שהם עושים שנראים כהכנה למלחמה בישראל.
במקביל, כמובן, אנחנו והם שותפים בלחימה בדאעש, בסיני, ויש הרבה אינטרסים משותפים, מול טורקיה, בנושאי גז, אז יש מערכת מאוד מורכבת בינינו לבינה, והם צריכים אותנו גם בוושינגטון, כדי למנוע סנקציות נוספות, ולשמור על התמיכה האמריקאית במשטר הסיסי. אבל זה כמובן יותר טוב מאשר עוינות פתוחה. סטיבן שואל, איך אתה מסביר שהייתה לנו הזדמנות לתקוף באיראן, ואצלנו שר הביטחון וראש המוסד התנגדו? אני חושב שהוויכוח האמיתי בישראל הוא על היעילות של פעולות סמויות. כלומר, עד כמה פעולות של המוסד הן יעילות בעצירת המיזם הגרעיני האיראני. גם אני תומך בפעילות סמויה, זה יותר פשוט, יותר קל, כלומר יותר פשוט מבחינה מדינית, וכל עוד שזה יכול לעצור את האיראנים, בוודאי צריך לתמוך בזה. אם האמצעים האלה מוצו, אז צריך לעבור למה שקרוי פעילות קינטית. בסדר גמור, תודה רבה לך פרופסור ענבר, הרצאה מעניינת. לצערנו השידור הישיר בפייסבוק לא צלח, אבל אנחנו נעלה אותו ממש בקרוב, גם ביוטיוב, ואני אשמח להזמין אתכם להרצאה הבאה, כל מי שפה. דוקטור ערן לרמן, הרצאה על יחסי ישראל ארצות הברית בעידן ביידן, יהיה מעניין. אז שוב תודה לכולם, תודה לך פרופסור ענבר. אני רואה שיש פה עוד שאלות, לא, אנשים עושים תודה רבה, גם בשמי. אז תודה לכולם, אם יש לכם כל דבר שתרצו, כולל הקלטות, מי שעדיין לא ביקש ממני ורוצה, בהחלט מוזמנים, לשלוח לי. אני אשמח לראות אתכם גם בפעילויות הבאות, בהרצאה שבוע הבא כמובן. חג שמח לכולם, צום מועיל למי שצם, ונתראה שבוע הבא. תודה ולהתראות. אלו שרשמו לך את המיילים בוואטסאפ, כן. את תשלחי להם? כן, אני אשלח עליהם מחר, אוקיי. על הבוקר, בסדר? תודה רבה. יפי, תודה, ערב טוב לכולם, להתראות. היה מעניין מאוד, תודה רבה. איזה כיף, בשמחה, להתראות לכולם. מאוד מאוד. ערב טוב, ביי ביי.